שלום אורן. היי. היי. אמ, אז קודם כל שוב כיף להיפגש. ממש. אה, יש לנו לשיחה של היום נושא, כותרת מרתקת בעיניי, שאני גם שותף ומזדהה איתה, לברוא מילים לכאב של אבא. כן. נכון? זאת הכותרת שבחרת. אמ, ומה השאלה היותר גדולה שאנחנו חוקרים? מה? בכל השרשרת הזאת, מה השאלה היותר גדולה? השאלה היותר גדולה היא איך גברים מדברים? וואלה. מה, אני לא יודע, אולי, אני לא יודע אם יש לי את הסמכות להגדיר את כל לא, מעולה, בוא נגדיר לי ולך כרגע, השאלה של בשמחה זה השרשרת, יארגן אותנו. אבל, זה נראה אבל לי, ברמה הפשוטה, דיבור של גברים, כן, אוקיי, אה, מעולה. לעומת אולי שתיקה שלהם, כן? כן, לעומת גברים שותקים, שזה אולי נוגע כבר בכותרת שהגדרנו פה, של לברוא מילים לכאב של אבא. כן, ומכיוון שאנחנו עכשיו ב4 דקות שבהם אנחנו מתבקשים לתת את המרכז כן. או את הפילה של השיחה שלנו, אז אולי תוכל להגיד פשוט אה, את המרכז של הדבר, ואז אחר כך נתרחב איתו, Mm, של למה לברוא מילים אה, לכאב, כן, למה צריך לברוא מילים. כן. כאילו בא לי לענות על זה מהבוקר, מעכשיו, מהרגע, וכאילו אני חושב על הבוקר שלי שנפתח בלקום ולפתוח אחרי כמה זמן חדשות ולראות שאנחנו שוב במלחמה. אה, ואז בעצם כאילו אה, עשיתי עכשיו איזו הליכה של כמה דקות לפני וקלטתי שאני מהבוקר במין מקום לא נעים, אבל שהוא בא לידי ביטוי בעיקר בזה שהייתי בפעלתנות כזאת מאוד גדולה והייתי בחוסר שביעות רצון מעצמי, כאילו הרגשתי שאני כאילו משהו איתי כזה, מה קורה איתך הבוקר, וכעסתי, הספקתי לכעוס על שני האנשים הכי קרובים אליי, כאילו ממש שמשהו איתם לא בסדר, ואז בהליכה שלי פתאום כזה קלטתי שכל זה אולי היה אחרת אם היו לי מילים יותר נגישות לזה שאני מהבוקר מפחד ועצוב ודואג מאוד וחסר אונים. אמ, הנה, ברגע שיש מילים, אז הנה, כאילו לא תכננתי, אבל הנה, ברגע שיש מילים יש איזו תנועה של הדבר הזה בפנים, כאילו, אמ, כן. ולי זה כבר יותר, אז בעצם לפני זה יותר, שהמילים, זה יותר טוב לי, זה יותר טוב לי ממה שהיה קודם, יותר טוב לי, זה לא טוב, אבל זה יותר טוב לי ממה שהיה קודם. אמ, מה יותר טוב הזה? יותר טוב ממה? יותר טוב מלהיות באיזה מין מוד כזה של כאילו שאני בטורים נורא נורא גבוהים, אבל אני כזה, משהו עובר עליי שאני בכלל לא מבין אותו, שלא נעים לי, שאני כועס על העולם, אני כועס על האנשים שקרובים אליי, ובעיקר אני מאוד לא מחובר, זה משהו שכזה בחיים למדתי שמאוד לא נעים לי, זה שם אותי בצד החיים, זה שם אותי ליד החיים. גם שקורים דברים ממש גרועים, כמו בבוקר כזה, וגם שקורים דברים ממש טובים, כאילו, אחד הרגעים ששמתי לב לזה בחיים שלי היה דווקא רגע נורא טוב, כאילו שקרה משהו נורא גדול, כאילו בחיים שלי קיבלתי דוקטורט, ישבתי עם אשתי, מי שתהיה אז היא לא הייתה עוד אשתי, ואמרתי לה, לא מרגיש כלום, לא מרגיש כלום, אין לי שום, עבדתי 4 שנים על הדבר הזה, והוא קרוב לליבי, לא עשיתי איזה משהו בירח, ואני לא מרגיש כלום, אני בכלל לא אז שמח. מצד אחד איזשהו חוסר, מצד שני,
חוסר בתחושה, מצד שני איזשהו עודף של התנהגות, של תנועה, של... כן, כן, אה, כן, כן. זה לא ו... נעלם, זה לא נעלם. זאת כן, אומרת, יש גם חוסר וגם עודף, כן. ואז כשמגיעות המילים, אז, אז מה קורה שם? מה עושה את זה יותר טוב? יש לנו 5 שניות ממש להגיד את הדבר. משהו נהיה אמיתי, משהו נהיה חי, משהו נהיה אנושי. היי. אה, יופי, עכשיו אנחנו יכולים להמשיך ברוגע. כן, ממש. משהו נהיה חי, אנושי, אמיתי. ואיך זה קשור לאבא, אורן? וואו. קודם כל, אה, הבוקר זה נשמע שזה קשור לאבא שאתה, כן? כי בניסיון שלי להיות אתה כזה אבא לעצמי, בשיעור,